אהלן, ברוכים הבאים לעוד סרטון בסדרת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי, והיום אני חותם לכם שאני מפתיע אתכם. אז היום אנחנו בסרט מספר 55 ברשימת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אני שוב אומר, מי שצריך תזכורת על חוקי הפורמט, כאן למעלה יש קארד, אם תלחצו עליו אתם תלכו לראות סרטון שמזכיר לכם בעצם מה אנחנו עושים כאן. וכרגיל אנחנו ביוטיוב, אז אם אתם נהנים מהתוכן הזה ואתם אוהבים מה שאתם רואים בסרטון, בסדרה, תנו לחיצה על הלייק, תנו לחיצה על הסאבסקרייב, והכי חשוב, בואו נדבר פה למטה בתגובות, כי בשביל זה אנחנו כאן, בשביל לדבר. והיום אני חותם לכם שיהיה הרבה על מה לדבר עליו. כי היום אנחנו מדברים על סרט שבאמת הוא קצת חריג בתוך הרשימה הזאת. כמו שכבר שמתם לב, יש ברשימה הזאת בעיקר קולנוע אמריקאי או קולנוע מערבי, דובר אנגלית, בעולמות של ה-70s וה-80s וה-90s. והסרט שאנחנו נדבר עליו היום הוא סרט מאוד יוצא דופן בתוך הפורמט הזה. עכשיו, לפני שנדבר על הסרט, אני חייב לספר לכם רגע ברמה האישית על כל התהליך של היצירה של הפורמט. ישבתי כמה חודשים ובניתי את הרשימה של 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אבל הרשימה הזאת הלכה והתעדכנה מן הסתם, כי פתאום אתה מגלה, כתבת את זה פעמיים, ופתאום שכחת את זה, ומה נעשה עם במאיהו ובמאיהו. ולפני כמה שבועות אמרתי לעצמי, תשמע, אתה כל כך אוהב את טרי גיליאם, אתה כל כך אוהב את פישר קינג, אתה כל כך אוהב את ברזיל, לא יכול להיות שלא תכניס אותם לרשימה שלך. יש לך גם פה מאחורה את כל הסרטים של טרי גיליאם כבמאי. ומן הסתם אתה מת על מונטי פייתון, אז מונטי פייתון נכנסו לרשימה. ואמרתי, אין, אני חייב להכניס, לא יודע, או את ברזיל או את פישר קינג. והלכתי, בעיקר נטיתי לגבי פישר קינג, כי אני גם מאוד אוהב את רובין וויליאמס. ואיך יכול להיות שהם לא ברשימה, שני החבר'ה האלה? אז אני אתן לכם ספוילר. הם לא ברשימה. לא טרי גיליאם ולא רובין וויליאמס ולא פישר קינג ולא ברזיל. והסיבה שהם לא נכנסו לרשימה היא כי א', יש סרטים אחרים שכן נכנסו, ונניח לגבי ברזיל. כשממש התלבטתי אם אני רוצה להכניס את ברזיל לרשימה, אמרתי, תשמע, ברזיל יש לו חשיבות קולנועית עצומה, יש שם סיפור מאוד מעניין, יש שם פרפורמנסים מדהימים. אמרתי, רגע, אני כיוצר, אבל בעיקר כצופה, אני מאוד אוהב לחפור ולגלות מי השפיע על מי ומה הוליד מה. כלומר, זה אחלה לאהוב את ציוד ברחוב אלם, אבל אם אני לא יודע שזה הכל בעצם מגיע מנוספרטו, אז מבחינתי זה לא היה שווה. אני מאוד אוהב לגלות את ההשפעות האלה, גם אגב במוזיקה אני מאוד אוהב לגלות מי עשה מחווה להוא, ומה הטב הזה אומר, ובעצם השיר הזה הוא גרסה של השיר ההוא, וכן הלאה וכן הלאה. אז אמרתי, אוקיי, אם אני כבר רוצה לדבר על ברזיל, ובסוף החלטתי שאני לא אדבר על ברזיל, בוא נלך שנייה אחורה, ונחפור טיפה יותר לעומק על ברזיל והמקורות שלו. ובנוסף, נניח יש את טיסה נעימה, שכן נמצא ברשימה הזאת, ואם לא ראיתם את הסרטון על טיסה נעימה, אז הנה תוכלו ללכת לראות אותו פה. אז בטיסה נעימה דיברתי על לסלי נילסן, והאקדחת מצחוק, והדמות הזאת של האידיוט שלא יודע שהוא אידיוט, והוא פיש אאוט אוף ווטר בסביבה שלו. וברמה האישית אני גם מאוד אוהב את מיסטר בין. אין לי שום סרט של מיסטר בין שיכול להיכנס לרשימה הזאת, אבל אני מאוד אוהב את הדמות של רואן אטקינסון, של מיסטר בין, השלומיאל, הילדותי, הלא מתאים לחברה, שאיכשהו תמיד מסתבך ועושה דברים מאוד מצחיקים. ואז אמרתי, אוקיי, אם אני אוהב את מיסטר בין, והאקדחת מצחוק וטיסה נעימה ולסלי נילסן, וברזיל, מה הוליד את כל הדברים האלה? מה גרם לכל הדברים האלה לקרות? והתשובה היא הבמאי הצרפתי ז'אק טאטי, וספציפית לגבי ז'אק טאטי, הסרט פלייטיים משנת 1967, שהוא מספר 55 ברשימת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אני לא מת על הקולנוע של ז'אק טאטי, בסדר? אני מאוד מאוד מעריך אותו, ממש מעריך אותו כיוצר, הוא גם שחקן, הוא גם במאי, הוא גם מפיק, הוא לחלוטין כוח מוביל, הוא איש חזון, הוא לא עשה הרבה סרטים, ורוב הסרטים שלו מתבססים על דמות קבועה שנקראת מיסייה הולו, שהוא בעצם ההשפעה הישירה ביותר על לסלי נילסן וכל הפרסונה הקולנועית שלו ומיסטר בין. שניהם לחלוטין לוקחים השראה ברורה ממיסייה הולו. ואני אומר לכם בכנות, ראיתי את סרטי מיסייה הולו, את חופשתו ואת טראפיק, וואלה, בסדר, אני מבין למה הם חשובים, אני לא מת עליהם, אבל פלייטיים. וואו, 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 וואו. מה זה הדבר הזה שנקרא פלייטיים? אני מתוודא מראש. מי שראה את חוקי הפורמט יודע שאחד החוקים החשובים שלי הוא סרט שראיתי לפחות 3 פעמים ושאני ארצה לחזור אליו שוב. את פלייטיים ראיתי עד לפני כמה שבועות רק פעמיים. וכשהגעתי למסקנה שאני רוצה להכניס את פלייטיים לרשימה, ישבתי לראות אותו שוב.
ואני אומר לכם בכנות, הפעם הבאה שאני אראה את פלייטיים תהיה עוד הרבה הרבה שנים, כי זה סרט מאוד מאוד קשה לצפייה. אבל פאק איזה סרט. אז מה זה פלייטיים? פלייטיים הוא סאטירה אבסורדית, סוריאליסטית, אוונגרדית. כל מילה גבוהה שאתם רוצים לחשוב עליה, כנראה אפשר להגיד על פלייטיים. אבל יותר מהכל, מדובר פשוט בסרט מטורף לחלוטין ברמת העשייה שלו. פלייטיים הוא הדרך של ז'אק טאטי לקחת את ניסי אהולו, אבל קצת פחות הפעם, בעיקר הדרך של ז'אק טאטי להגיד כמה דברים. דבר ראשון, אני מגלומן ואני לא מתנצל על זה. דבר שני, יש לי בעיה קשה מאוד עם העולם המודרני, עם התיעוס, עם חוסר האנושיות וההומניות שבתוך הקדמה המודרנית. דבר שלישי, שימו לב אליי, אני פאקינג גאון, לא אני, ז'אק טאטי. מה שקורה בפלייטיים בגדול זה שיש לנו שני סיפורים שקורים במקביל ומדי פעם נפגשים בתוך סרט שמחולק תכלס לסוג של 5 מערכות. כלומר, כל מערכה בסרט יש לה איזשהו קו נרטיבי פחות או יותר אחיד, הן לא באמת קשורות אחת לשנייה, אבל כולן ביחד אומרות את אותם דברים. כולן ביחד מדברות על הסכנות וההשלכות של הקדמה והטכנולוגיה והמודרניות, וזה קורה דרך המעקב המאוד אמורפי אחרי שתי דמויות. הראשונה היא מר הולו, הדמות הקבועה של טאטי שהוא בעצמו מגלם. הוא מופיע אפילו על גבול הספורדי בסרט, אבל הוא מופיע. יש אפילו סגמנט שממש מוקדש לו. הדמות השנייה היא תיירת אמריקאית שמגיעה לפריז בטיול מאורגן, וכל פעם בורחת מהקבוצה שלה לראות דברים אחרים. וכל מה שאמרתי עכשיו לא באמת קורה בסרט, כי ברמה הנרטיבית אין פה באמת תסריט. יש פה בעיקר אוסף של סצנות וסיקונסים, שכל אחד מהם אומר איזשהו משהו לגבי הקדמה והמודרניות. טאטי עושה את זה כמובן בכוונה, כי בנוסף להיותו במאי ויזואלי מרתק וסופר מוכשר, הוא גם היה פלצן מתנסה בלתי נאה, כשזה בסדר כי הוא אומן והוא גם צרפתי, אז הכי מותר לו. אבל ז'אק טאטי לדוגמה מאוד לא אהב קלוזאפים. הוא חשב שקלוזאפים הם דבר בזוי, וקולנוע אמיתי צריך להיות בלונג שוטים ולתת להתרחשות לזרום בצורה אורגנית אך מתוכננת למול המסך. הוא מאוד האמין בדמוקרטיה של הפריים, שזאת איזושהי תיאוריה של אנדרה בזן. אמרתי, הוא קצת היה פלצן מתנשא, אבל בניגוד להרבה פלצנים מתנשאים אחרים, ואני אומר את זה במלוא הערכה לפלצנים מתנשאים, גם אני מתיימר להיות כזה לפעמים, אבל בניגוד להרבה אחרים, היו לו קבלות. כי באמת, אם מישהו כאילו רוצה להבין עד כמה האיש היה גאון, פשוט תשבו לראות את פלייטיים. כמות האינפורמציה שזורמת בפריימים של הסרט הזה היא כל כך עצומה. כמות עצומת לב והקפדה על הפרטים ודמויות שהולכות לפה והולכות לשם, וכל הזמן קורים דברים ואתה כצופה מחפש איפה להתמקד, והכל מתקיף אותך מכל כיוון, ודרך הסאונד הפנטסטי פנטסטי של הסרט, כי ז'אק טאטי בעצם רצה לעשות את מה שצ'רלי צ'פלין עשה בזמנים מודרניים ולהשתמש בסאונד ובסאונד אפקס כדי להעביר את המסרים שלו על הקדמה ועל הטכנולוגיה. אז אתה כצופה בעצם לא מצליח לעקוב אחרי כל הסאונד והברדק שקורה ברקע, וגם אין קלוזאפים, אז אתה אפילו לא יודע מי מדבר. והכל ביחד מתחבר לאמירה של טאטי לגבי מודרניות ומודרניזם והסכנות של הטיוס. הסרט כולו מתרחש בפריז המודרנית והמתועסת. אני עושה ככה כי בעצם טאטי השקיע קרוב ל-10 שנים בלבנות סטודיו עצום שהוא קרא לו טאטיביל, שבעצם כל הסרט מתרחש בסטודיו הזה, הכל שם מומצא, הכל שם מוגזם, הכל שם מוקפד. הסרט כמעט כולו צולם בגוונים של אפור ושחור ולבן, אבל שימו לב, כמעט בכל שוט, יש מצב שאפילו בכל שוט בסרט, תוכלו לראות משהו קטן אדום, או משהו קטן ירוק, לפעמים שניהם. כיתתי, כאמור, בתור אומן ויזואלי באמת יוצא דופן, ידע כל הזמן איך לשחק עם עצובת לב של הצופים, ולצבוע את כל הפריים באפור ובשחור כדי שלנו כצופים יהיה קשה מאוד להבין מה קורה וניכנס בעצם לתוך המסר שהוא רוצה להעביר, אבל כשאנחנו רואים משהו אדום אנחנו מיד נתמקד בו, וזה כמובן יגרום לנו לאבד ריכוז לגבי כל מה שקורה, ואנחנו נמצא את עצמנו בדיוק כמו הדמויות של טאטי בסרט שהולכות לאיבוד בתוך הקרח המודרני הסואן הזה. אז כמו שאתם מבינים, מבלי לאינפורמציה שאני מוריד פה ומהצורה שבה אני מתלהב מלדבר על הסרט, פלייטיים הוא חתיכת יצירה מרתקת ומעוררת מחשבה, והיא באמת, זה תענוג ויזואלי, זה ממתק ויזואלי לראות את הסרט הזה. אבל, זה סרט מאוד מאוד קשה לצפייה. הפעם הראשונה שראיתי אותו הייתה בבית, טעות גדולה, אבל אין מה לעשות.
באמת שהיה לי קשה לצלוח את ה-120 דקות שלו. ואגב, ה-120 דקות האלה הם הגרסה המקוצרת, כי הגרסה המקורית של תתי הייתה כמעט 3 שעות. בפעם השנייה שראיתי את פלייטיים כבר באתי מוכן, כבר ידעתי שזה סרט חשוב, שהיה לי קשה מאוד בפעם הראשונה, אבל היה לי ברור מהצפייה הראשונה שיש פה משהו סופר מיוחד, אז הצפייה השנייה באתי כבר דרוך ומוכן, ובאמת, אמיתי, נהניתי מכל רגע. הפעם השלישית שהייתה ממש לפני כמה שבועות, שוב הייתה צפייה קשה, כי כבר חוויתי את החוויה שנקראת פלייטיים, וכבר הבנתי את מה שצריך להבין, ווואלה, היה לי קשה. מענה מאוד בהי, כי עוד פעם, אני מגלה כל הזמן דברים חדשים, כי זה הגדולה של הסרט. אבל באמת, חברים, אני אומר לכם את זה בהמלצה מכל הלב, אבל בגילוי לב אמיתי. זה סרט לא קל לצפייה. ועוד דבר חשוב שאתם צריכים לדעת לגבי פלייטיים, הסרט הזה צולם ב-70 מילימטר, וז'אק טאטי אפילו סירב להקרין אותו בהרבה עולמות, כי הוא רצה שהצופה יחווה את הגרנדיוזיות ואת הגודל ואת הכוונות שלו בצורה הכי טובה שאפשר. סרט שקשה לראות אותו על מסך קטן, אפילו שאנחנו כבר בעולמות של טלוויזיות של 60 אינץ', זה עדיין מסך קטן, כי זה סרט ענק, זה סרט גרנדיוזי, זה סרט שצולם ככזה ונועד לצריכה ככזה. ואחד הדברים שעד היום לא עשיתי, ואני יום אחד מקווה שאני אצליח לעשות, זה לראות את פלייטיים על מסך בעותק של 70 מילימטר אמיתי, כמו שהבמאי התכוון. ואני בטוח שכשאני אעשה את זה, אני באמת יחווה את הסרט הזה עד הסוף. אז לסיכום כל הדבר, פלייטיים הוא יצירה סופר מאתגרת, סופר חשובה, יוצא דופן ומרתקת של במאי שהוא קצת פלצל מתנסה, אין מה לעשות, אבל סרט מהמם, סרט חשוב, אחד הסרטים שבאמת השפיעו עליי בצורה עמוקה כיוצר, כי ברגע שראיתי את פלייטיים, פתאום הבנתי למה ברזיל קיים, ופתאום הבנתי את הדברים שגדלתי עליהם, כמו האקדח מצחוק ומיסטר בין, פתאום הבנתי מאיפה זה הכל הגיע. ושלא יהיה לכם טעויות, ההומור של לזלי נילסן ושל מיסטר בין כל כך שונה מההומור של ז'אק טאטי, שהוא מאוד מעודן והוא ממש לא מושך תשומת לב לעצמו, וכל הסיטואציות הבאמת מבריקות שלו והגגים הבאמת באמת מהממים ומבריקים שלו הם תמיד נורא נורא עדינים, ואתה כצופה צריך לחפש את הגגים האלה ולחפש את הרגעים האלה, כי כאמור טאטי האמין בדמוקרטיה של הפריים, אז זו הייתה האמירה האומנותית שלו, אז אנחנו כצופים צריכים לעבוד קשה בשביל ליהנות מהאומנות של טאטי. אבל אני אומר לכם בכנות, זה שווה את זה. צריך לעבוד קשה, אבל הרווח הוא כל כך כל כך גדול, כי פלייטיים הוא באמת יצירת מופת מדהימה, ואני אין לי מילים להמליץ עליה מספיק, ואין לי מילים להזהיר עליה מספיק. זה לא סרט לכל אחד. אם קשה לכם עם קולנוע אומנותי, אם קשה לכם עם קולנוע מתנסה, תחשבו פעמיים לפני זה. אבל אם תעשו את הקפיצה הזאת, אני מבטיח לכם שאתם רק תרוויחו ממנה. תודה רבה שהייתם איתי בסרטון הזה על מקום 55 ברשימת 100 הסרטים הטובים ביותר בהיסטוריה שלי. אם נהניתם מהתוכן, אני ממש אשמח אם תיתנו לייק ואולי אפילו סאבסקרייב, ואם בא לכם לדבר בתגובות על פלייטיים או על ז'אק טאטי או מר הולו או לזלי נילסן או כל דבר, הכל הולך. בואו נדבר בתגובות, אבל הכי חשוב, תראו סרטים ותהיו נחמדים. תודה רבה לכם.